אמא יקרה, אחרי שנים רבות של השקעה ועשייה, עבודה ונתינה ללא הרף, את עוזבת את עיריית גבעתיים. עבודתך תמיד הייתה מעבר לתפקיד, אותו תמיד ביצעת באופן הטוב ביותר והעמוק ביותר. מעבר לכך, תמיד ידעת לומר מילה טובה, לעודד, לפרגן, לייעץ, לייעל, וגם לומר דוגרי, במקרה וראית שנגרם עוול או דבר מה לא בוצע כראוי. תמיד את רואה את האדם שמולך, ללא קשר למיקומו ההיררכי. כאילו את המשפט דרך ארץ קדמה לתורה, כתבו עלייך. לא בכדי עיריית גבעתיים נפרדת ממך היום בערב מרגש שכזה. אני ובני משפחתי, כולנו גאים בך. לא רק בגלל מי שאת ומה שאת, ולא רק בגלל שאת אימא שלנו. אני וגם אחי גאים בך ומברי מזל שנטעת בנו את התכונות הטובות והחשובות האלה, והם כמו נר לרגלינו המורה את דרכנו. אמא יקרה, תודה רבה לך על הכל. תהיי בריאה ותזכי לשנים רבות של עשייה ושמחה ובריאות יחד עם אבא. מאחלת מירי ביתך ומצטרפים לברכה מיכאל בעלי, עומר, שקד, סתיו וירדן. סבתא, הגיע הזמן שבו את יוצאת לפנסיה אחרי שנים רבות של מסירות והשקעה בעבודתך. אני כל כך גאה בך ושמחה שיש לי סבתא כמוך. את מודל לחיקוי עבורי, ואני מאחלת לך שתמיד תהיי מוקפת באנשים שאוהבים אותך, בילדים, במשפחה, בחברים, בנכדים כמובן, ושתדעי שכולנו אוהבים אותך מאוד ומאחלים לך רק טוב. אוהבת אותך הכי בעולם. לסבתא קארה יקרה, הרבה מזל טוב לרגל הפנסיה, שתמיד תהיי מאושרת, תהני מהחיים, תצאי לטיולים, המון טיולים עם סבא וגם איתנו. סבתא, שיהיו לך פנסיה מאושרים וספורטיביים כמו של סבא, ושתבואו הרבה לבקר, זה בטח פינה לך זמן. זהו. אני אוהבת אותך סבתא. עומר. סבתא יקרה, תעני בפנסיה. סבתא קלרה יקרה, שיהיה לך קצת פנסיה לטובה, ירדן. תעשי כיף בפנסיה. אני אבוא לכם הרבה. חמני יותר. פרשה לכם בפנסיה, נשיקה, אם אתם אוהב אותך. אמא, הרבה דברים נאמרו ועוד יאמרו עלייך, אבל כבנך חשוב לי לציין עד כמה את ראויה להערכה וכבוד על מסירותך לאורך השנים בעבודה. מעולם לא התלוננת ותמיד עשית הכל על הצד הטוב ביותר, ולמרות כל זאת, תמיד גם היית שם עבור בני משפחתך. כתף תומכת ואוזן קשבת. בדרכך שלך הענקת לנו את אותם ערכים למסירות ולהתמדה, בעבודה ובכלל בחיים. לכבד כל אדם באשר הוא ולתת מעצמך לפעמים גם בלי לקבל. אמא יקרה, אני מאחל לך עוד שנים רבות של עשייה, חינוך, חום ואהבה, כפי שאת יודעת לתת. מזל טוב עם צאתך לגמלאות, הרבה בריאות ואושר. יוסי.
קלרה אשתי היקרה והאהובה, בשעה טובה יצאת לגמלאות. בשבילך החופש רק התחיל, בשבילי החופש נגמר. אך בכל זאת, ברוכה הבאה למועדון הגמלאי. וקלרה, מזה 46 אביבים שאנחנו ביחד, הקמנו משפחה לתפארת, 3 ילדים מקסימים, יוסי, מירי וגיל. אותם גידלנו וחינכנו אותם לערכים ולתפארת. 7 נכדים ונכדות, בהם אמבל הגדולה, אשר מתגייסת בעתיד הקרוב לצה"ל והיא בת 18. והקטנה, שרון, היא בת 5 בעוד כמה ימים. כמו כן, כל היתר עומר, שקד, סתיו וירדן ויהונתן, נכדים מקסימים אחד. ובעזרת השם שנזכה ביחד לגדל גם מהם. מיותר לציין כי תמיד נתת את כל כולך לגידול הילדים ולחינוכם, ולא פעם השארת אותך בבית לבד במשך כמה חודשים כשאני רחוק, ואת המשכת לטפל ולשמור ולעזור בגידול נכדייך וכל רגע שניתן. עם זאת, עלינו לשכוח כי כל זאת ועוד נתת כל כדי שנים רבות של עבודה אליה התמסרת. היום, עם צאתך לגמלאות, אני מאחל לך עוד שנים רבות, שנים של אהבה, נתינה לבני משפחתך. ועכשיו, כשיש לנו את כל הזמן ביחד, אולי נתפנה לראות קצת עולם, או לפחות את המעט שעדיין לא ראינו. שנזכה ביחד לעוד שנים רבות של אהבה ועשייה. הגיע הזמן שנקצור את פרי עמלנו לאורך השנים. ממני, אדי.